בית בירם, יום ראשון בבוקר, ועוד מעט, עוד מעט נגמרת השנה. מחזור זמר. והולך להיות מס החם, 19 לשישי, יום שלישי. התחלה בשביל לעשות פה סדר, אני לא לומד כלום, כבר מתחילת ספטמבר. לא כל כך נורא וזה אפילו די נחמד, שכבר שכחתי איך נראה פה אחרי שעה אחת. חשבתי בכיוון חדש בצורך לשינוי, לסיים בגרות עם 100, זה לא ממש צפוי. כל ערב חרישות, מבחנים ולימודים, קצת עשו אותי, אפתי וחסר רצון חיים. חכו שנייה, אתם לא רואים, משהו פה חסר, חייב שמיניזם טוב שיגרום להתעורר. איזו מסיבה טובה, זורק את המזויפת, תביא לי את הקונצרטה, אני פה מתחרפנת. נעבור לספרייה, שם כולם משווים בשקט. חוץ מהשמיניסט הזה בו ג'ני מאוהבת. בהפסקה בגרד, מרגיש ממש סבבה. אם בא איזה שישיסט אני מיד מוריד לו כפה. היא שישיסטית פעורה, נתנה ממש מהר. עד שדה נמאס לי, אני מה זה מצטער. ברגע שחושה, היא הלכה לפנימיה. לה כולם סירבו, אז היא חזרה בהשפלה. שנת שירות או מכינה, וכרגע זה נראה לי שאפיל את המפתירה. שלי זה בריאלי, כולם חונים בשביל, שליסטים לא יודעים להחנות במקביל. משתזקי על הדשא, משתכשכת בבריכה, כיבושת אחידה זה מזמן כבר. זה לא קפה.